מה המצב בהקרנה? מצב תקין נראה. הרספונסיביות שלו נראית מאוד נמוכה. אף הפעם לא מגיבות. טוב, אני אלך להריץ עוד פרוסס. טוב. נבדוק את הסטאט שלו. קריאת גלי מוח תקינה, אישונים מורחבים. הנחקר מוכן להליך של מחיקת זיכרון ובניית רצפי זיכרון חדשים. אנחנו נתחיל בעונה הימנית ונחדור עמוק לתוך ההיפוקמפוס. בוקר טוב, פרופסור. בוקר טוב. מה אתה עושה פה? אני רציתי לדבר איתך. רציתי להתנצל על הוויכוחון. מה קרה? אני נלחצתי. לא, כי זה היה ממש בלתי נסבל לשמוע איומים מהסוג הזה. משטרה? עיתונות? אני לא איימתי, אני רק הזהרתי שהמצב עלול להסתבך. סני הייתה מאוד מוטרדת. מאוד. אני קיוויתי שזה לא יגיע לסני. דנטה, אתה מכיר אותי 15 שנה, אתה יודע שאני לא אעשה שטויות. אני שמח לשמוע. אז אם הכל בסדר, אני... טוב. מר אייזק, ביקשו שתחכה פה. אני? כן, אתה. זהו, תפסו אותו! אתה לא רואה? דבר איתם! הוא בורח להם! הוא בורח! אני רוצה שתסביר היום בוועדה שאני לא מוכנה לחכות יותר. אני רוצה להתחיל להקים את האנטנות. עוד לא קיבלנו את האישורים של המשרד לבריאות הציבור. אני לא מאמינה שבגלל החלאות האלה אני צריכה להתעכב עם הפרויקט שלי. ושגברת זהבי העלובה תתחיל להתעסק בעניינים שלה במקום באנטנות שלי. אני צריך אותך דחוף. דבר. זה אישי. צא לוועדה. מה שפחדנו. דוקטור אייזק סתפך. מה? תפסתי אותו מוריד מהמחשב שלי נתונים על הפרויקט. תפסתי אותו, אבל הוא ברח מהשומרים. אז לא תפסת. לא. לא טוב. הלו. פרדי, זאת אחותך. המדען המושתן בגד בנו בסוף. אני רוצה שתתפוס אותו ותביא אותו לפה לפני שהוא יספיק לעשות נזק. מי יודע מה הם ראשי התיבות של הפלמ"ח? איגי? איגי? דיברת אליי המורה. אליך. תענה על השאלה בבקשה. שאלה? מה השאלה? ראשי התיבות של הפלמ"ח. שאלה יפה. פרחות לוהטות מתמרחות בחומוס? שקט. גם בור, גם לא מצחיק. רנן, תשובה בבקשה. הפלמ"ח הן פלוגות המחץ. הלח"י הם לוחמי חירות ישראל, ואצ"ל הוא ארגון צבאי לאומי. יפה מאוד, רנן. הפלמ"ח
הלח"י והאצ"ל, 3 המחתרות שנלחמו בבריטים והביאו להקמתה של מדינת ישראל. והייתה גם את חסמבה. בואי לא נבלבל מיתוסים שלא היו ולא נבראו עם עובדות היסטוריות. כן, רנן, אל תבזבזי את הזמן של המורה. איגי, עוף החוצה. אני מה עשיתי? עוף מהכיתה! כלומניק. במעמד אורחים, מפקדי צבא ההגנה לישראל ואורחים רבים, אנו נצדיע לילדי חסמבה האמיצים. כשם שידעתם להגן על מולדתכם בימי רעה ומלחמה, כך תדעו לעמול ולשמור עליה בימי שלום. שולמית החובשת, משה ירחמיאל, מנשה התימני, אהוד השמן, עוזי הרזה, הסגנית תמר, ולמפקד ירון זהבי. ירון זהבי. ירון זהבי. ירון זהבי. מה? חדר הרופא בבקשה. פה, בבקשה. לשבת. אני מטופל של דוקטור וגנר. דוקטור וגנר נפטר. כרטיס? מה? כרטיס מגנטי. יש לך כרטיס? מה קרה לדוקטור וגנר? תקף לב. הוא היה רק בן 60. כבר לא ילד. איך אני יכול לעזור לך, מר זהבי? קיבלתי מכתב שאני צריך אישור של רופא כדי לחדש את רישיון הנהיגה שלי. הוא שהיה לך אירוע לב לא מזמן. היה לפני שנה. ואתה גר לבד, מר זהבי? כן. אלמן. פרוד. תגיד, אני בחקירה? לא, להכיר. תראה, אני לא יכול לחתום לך על זה. יש לך בעיות נוספות שאתה רוצה לדבר עליהן? לא, אין לי שום בעיות, אני רוצה את רישיון הנהיגה שלי. תראה, אני חייב לפעול לפי ההנחיות של הקופה. אבל אם אתה רוצה, אני יכול לקבוע לך תור לוועדה רפואית. זה ייקח כמה חודשים, והם לא נותנים לאשר אחרי גיל 70 כל כך. אני דווקא רואה שיש כאן משהו שישמח אותך. מגיעים לך הטבות מאגף הרווחה. אני רואה שיש כאן פרויקט של בני נוער שמבקרים גמלאים בודדים. מר זהבי? סליחה, אדוני. עזוב אותי, עזוב את היד שלי. סליחה, גברת רגע. לא, אל תיגע בי. אל תיגע בי. כן. לכי. קל בן קל. לא הילד. מה זאת אומרת ברח? תמצא אותו. אני עובד על זה, סני. חי, פרדי. אני רוצה לחקור אותו לפני שאני שוחטת אותו. ותמצא את מה שהוא גנב. בסדר. פרדי, זה נופל לידיים הלא נכונות, הלך עליהם. Is everything alright, Mr. Shimshon? I have to go away, Wenji. Why you make balagan? Give me your phone. My phone? Yes, I will explain everything later. Come on. But wait, Mr. Shimshon. I make you tea with Shiba and Nana. You love my tea, Mr. Shimshon. הטענות של זורקום עומדות בכל התקנים ומעבר. אנחנו לא מבינים למה אי אפשר להמשיך קדימה. למה העסק תקוע בוועדה לבריאות הציבור? תמר? המומחים שלנו מצאו כמה אי התאמות בדיווחים של זורקום, ואנחנו פשוט רוצים לוודא שכל הנתונים שדווחו אכן נכונים. כל יום של עיכוב עולה לנו הרבה מאוד כסף. את מודעת לזה? מודעת ועושה את עבודתי. אין לכם מה להתרגש, זה עניין של כמה ימים. נכון, תמר?
אני מקווה. השופטת זהבי היא אישה מאוד יסודית, אנחנו לא מכירים לו מהיום. אבל מה שכן, תמר, נגדיר תקופה מקסימלית של שבוע ימים, מקובל? מקובל. מצוין. הנה הרוגלח שלנו. הלו. תמר זהבי? כן, אני בישיבה עכשיו, אני לא יכולה לדבר. מי זה? אל תגידי כלום לאף אחד. תבואי לחניון ברחוב האחות חיה 18, יש לי לתת לך משהו שאת מאוד רוצה. טוב, באמת, אדוני, אין לי זמן לדברים האלה עכשיו. אני יודע מה קרה לבן שלך. מי זה? מסוכן לדבר בטלפון. בבקשה, תבואי עכשיו לבד. הלו. זית! תוראי דזית! זית! בואי, רשאית לשתות? זאת ההקצבה שלך לחלב עד הערב, אה? היי. שלום. אפשר להיכנס? בטח, כנסי. מה זה מחניק פה? למה אתה לא מעברר קצת? נוח לי ככה. הבאתי לך מכתבים. זה הגיע הביתה. תודה, אני מצטער, אני שכחתי להודיע לדואר. רגע, זה לא, זה בשבילי. מה קרה? קיבלתי איזו שיחת טלפון משונה, מישהו צלצל אליי ואמר שהוא רוצה להיפגש איתי. הוא אמר שהוא יודע מה קרה עם אורי. תמר, אנחנו יודעים מה קרה לאורי. לא, אנחנו לא באמת יודעים. הוא נהרג, הוא גיבור ישראל. זה איפה הגופה שלו? זה אומת בכל הדרגים, מה עוד את רוצה? הם גם אמרו שהוא הגיע לקנדהר ואנחנו יודעים שזה לא... תניחי לזה, תמר. ירון, תקשיב, אני אומרת לך שצלצל אליי מישהו. הם עובדים עלייך. עובדים עלייך, ואת פה פטי מאמינה לכל השטויות האלה. ירון, זה נשמע רציני. מה את רוצה? תגידי, מה? עוד פעם האובססיה? עוד התקף לב את רוצה לגרום לי? מה אתה צועק? אני לא צועק. אוקיי, ביי. איפה השאר, רב חובל? אל תדאג, זה כל ה-600 שקל, זה שטויות, אני מארגן חצי טיק-טק. מתי? שבוע. סבבה? אין לי זמן שבוע. פחות? 5 ימים? יש לך עד שאני גומר את הסיגריה. אתה צוחק. ואני עצבני, אז אני מעשן מהר. סבבה, אני ארגן את זה. ראית את יובל? לא משנה. אחי, בחייאת אחי, אני חייב הלוואה. שלום, מר מוצפי. שלום, מר לרנר. מה שלומך? בסדר, מה שלומך אתה? יופי, אחלה. תקשיב, אני ממהר לשיעור, אני צריך להתכונן לחומר במתמטיקה לפני השיעור. אלא מה, שקדן שכמוך? אין העולם מתקיים אלא על הבל תינוקות של בית רבן. כן. עצור, אותך חיפשתי. אני לא עשיתי כלום. זה בדיוק העניין. תגיד, יכול להיות שכל השכבה שלך בשנה שעברה עשתה מחויבות אישית, ורק מר מוצפי לא טרח? בטח שעשיתי מחויבות אישית, שאני לא עושה מחויבות אישית. אל תשקר. לא עשיתי מחויבות אישית. לא, אבל הדרכתי בצופים, זה במקום, זה נחשב. מר מוצפי מדריך בצופים. אתה יודע שאני שימשתי כראש הנהגת הצופים המחוזי? לא ידעתי את זה. אכפת לך שנמשיך את השיחה שלנו אחר כך? ואני לא זוכר את השם שלך ברשימת המדריכים. מעניין מאוד. אלמה רנן, שהנה רגע. את זוכרת את מר מוצפי הנכבד אצלכם בשבט הצופים? בטח. הוא בא פעם אחת. גנב אופניים. הם לא זרוקות. תודה, משוחררת. שמחתי לעזור. כמו שחשבתי. אתה ודאי תשמח לשמוע שנידבתי אותך ל-60 שעות עזרה לגמלאי. אני בטוח שאתה תצא מרווח מהעניין. רבותיי, לכיתות! זה הצלצול! באתם לדבר או ללמוד? נו!
דוקטור? מה? מה, אתה מחכה לרופא? פיצים. הסתננת? מה אתה רץ? מה, הרגת אותו? מה, הוא מת? מה הוא רץ? אבל אומרים לך לא להרוג, למה אתה הורג? מה, אתה מטומטם? תהרוג אותי. סליחה? שלום. שלום. אני תמר. מה אישה כמוך מדברת עם גברים זרים באמצע חניון? לא עדיף לפרסם הודעה בפייסבוק? סליחה, כנראה טעיתי. מצטער. זה לא עליו. חפש לו בתחת. צוחקים איתך. לא צריך? קח לו את הטלפון. תמתן. שלום דוקטור זהבי, אם הגעת הביתה ולא נפגשנו, כנראה שלא ניפגש. שלחתי עותק מהחומר לכספת B12 של מלון אורטגה בז'נבה. דיטוש. אהלן, זה תמר. סליחה על השעה, תשמעי, אני חייבת טיסה דחופה לז'נבה. הכי מהר שאת יכולה. מחר בבוקר? אוקיי. אז את מודיעה לי? יופי, ביי, תודה, דחוף. היי, מיסטר. היי. פשוט. אבא שלי תמיד היה אומר, כשעניינים מסתבכים, תחשוב פשוט. איפה הטלפון שהיה עליו? איפה היא מוכרת לי? זאת הזקנה מהחניון. תתקשר לדנגורי. אוקיי. זהו. רנצ'וק. אז זהו. תשמעי, השארתי לך פה על המקרר את כל הרשימה של הטלפונים. ואני אשתדל לחזור לפני אספת הורים. שלום. שלום. סבתא? הוא אליי. רגע, מה זאת אומרת סבתא? אתן לא אחיות? תאומות. העצרים בשלים שברו 60 שנה. בואי, אני רוצה להגיד לך משהו לפני שאני נוסעת. סבתא, אני... ביי. משהו חדש? לא, הכל אותו חרא. בוא נלך. רגע, כמעט ושכחתי. שלום. איזה כיף לסבתא שלך, שווייץ יפהפייה.
הייתי שם בחופשת סקי פעם. מה, אתה עושה סקי? בטח, אחד הדברים. מי זה? גז, גברת. כן? סליחה? גברת, יש דליפת גז מסוכנת ברחוב שלך. אוי, מאיפה זה? אנחנו חושבים שהמקור הוא במספר 12, ואנחנו צריכים להיכנס לבדוק את זה. זה ממש לא... קודם הלשון הולכת. יאללה, יעמו. שיע! תאמין לי, אני לא יודע. שחק תוק לפנים. עודם, בריץ'. סכים אוהבים בריץ'. איפה אני יודע לשחק בריץ'? אולי תבוא איתי. כן, חייב ללכת לשלם על הבוק. כן. כמה לוקחים לך על חרא הזה? 800 שקל. סיגה, נבין? אחרי גם ככה אתה מכוער, זה לא צריך לעשות כלום. מה קורה, שבבי? חובני, מה קורה? נעלמת אתמול. לא, אתה לא מבין, זה המנהל. מה אתה מזיין את המוח? איפה הכסף? יובל, תביא להם את הכסף. איזה כסף? 600 שקל שלי. לא, אני אחזיר לך, יקר, הם יהרגו אותי. זה עוד 200, פיצוי על אתמול. כולה עבר יום אחד, מה מתי? סבבה, יוביס. אשריך. אתה רוצה לתת הימור? יש גביע אנגלי היום? לא, תודה. פולאם ליברפול. לא, עזוב אחי, אין לי כסף פעם אחרת. מה עליי? יחס 3-1 לפולאם. מה, אין מצב שפולאם לקחת. מה אתה מתרגש מליברפול? סטיבי ג'י יושב על הספסל, אבא. חדש. יוסי בן, מפריד אותו יוסי בן היום. צולע, פתח את החלון, תירק, לא זז. עוד סיכוח, הוא לא מפקיע בחיים. בחיים. סגור את העניין. לא, עזוב. אני יכול לתת לך אשראי אם אתה רוצה, אין בעיה. טוב, 20,000 על פולאם. יאללה, בוא נלך לאכול שניצל. מה שניצל? לך בזבל אמק, אני חלבי, איך שניצל יא טמבל. אתה קופץ, קפצת. כזה מזרוב נפל עליי מכל הרבנים. מאיפה יש לך עכשיו 1,000 להפסיד? אני הולך להפסיד, אני הולך לשלש את זה. היום בערב אני אחזיר לך הכל. דוגמן יפה שלי. ואילו היד הלאומי... שתק, תתבייש לך! אני, תסתכל לאן שאתה הולך. אני? אתה נוסע למדרכה! יא פרח! בוא, אני אעזור לך. לא צריך. צריך. קיבלת מכה? כלום. בוא, אני אעזור לך לסחוב את זה. שים את זה שם במטבח. אתה יודע איפה זה? משפחת זהבי? אני משפחת זהבי, מה אתה רוצה? אתה? וואי, איזה קטע, אני איגי. מה איגי? מה המחויבות האישית? כאילו, העזרה לקשיש. איזה קשיש? אתה. נראה לך קשיש? אז כמו מה אתה נראה? לקח את הרגליים שלך ועוף מפה, לא רוצה פה אף אחד. ושמע, יצא לחיים, אל תגיע לאף אחד הביתה לפני שאתה מודיע קודם, בסדר? כלומניק. אני התקשרתי, מה, אתה לא בודק הודעות? איזה הודעות? בנייד שלך. בטח אתה לא יודע לבדוק הודעות, אה? לא קשיש שאומר לי.
תביא. סבתא שלי גם, היא לא יודעת להפעיל את השלט של הטלוויזיה. אתה מקלקל, מה אתה עושה? גם זה היא תמיד אומרת. שנייה רגע, זה לא הבעיה שלי. רגע, מה זה? סתם דפיקות. לא, תפעיל את זה עוד פעם. SOS. מה זה? קריאה לעזרה, זה מורס. לא מורס, כתוב תמר בית. תשמע, סבלה, יש מצב שאתה חותם שהייתי אצלך, פשוט אני לא רוצה להסתבך עם המנהל. תגיד, יש לך במקרה רישיון לנהיגת רכב? בטח. יכול להיות שבכל זאת תהיה לי לעזר. סבבה. מי זה עזר? יושבת ראש הוועדה! אתה מבין במה מדובר? די, תני לי לעבוד. איפה החומר? אני יכול לחקור את הרדומה? מה, אני הודיני? זה אני? פרדי, אם החומר מתגלגל לידיים הלא נכונות. חכי שנייה. הלו. פרד. היא מתה. הזקנה מתה. הלו. קילר, זכיר? בריטים. שעה כבר גולם. אנחנו נסתדר, בן זונה. אתה בטוח שזה הבית שלה? מה אתה עושה פה? אני מלווה זקן שמנסה לפרוץ. סבא? כמו שאתה יודע, מה אתה? גמלאי? אח בראש. מה נעשה עם האח בראש שלנו? אנחנו נדביר אותו. עיקר הבעיות הן אצל קשישים וילדים. ומה לגבי מידת שיתוף הפעולה? 95%. רגע, תעצור. חטפו אותה, אתה לא רואה? מה זה? איפה היא? הכניסו אותה לשטיח, עכשיו לוקחים אותה. תמר זהבי עזבה את הארץ היום בשעה 12:25. דקה האחרונה, לא לחטוף. קח אותי ליד אליהו. מה יש ביד אליהו? מוישה רחמיאל, מכיר אותו? לא. אז מה אתה שואל? משה? מריה רחמיאל לא במיטבו. אם אתה לא עוזב אותו עכשיו, עזוב אותו! מה קורה פה? סע כבר, עושים מזרחה. אבן גדול? קלקיל יהיה. אני מצטערת שאני לא עונה. סבתא שלי. מצטערת לאכזב, חבר'ה, היא בסדר. תביא את האדרנלין. Thank you.